שלום לכם וערב טוב, אנחנו כאן עם המהדורה המוקדמת עם כל ענייני היום עד השעה 7, עוד סוף שבוע שחור שבו נרצחת אישה על ידי בעלה, כך על פי החשד לעיני ילדיהם, נעסוק בהרחבה בעניין הזה בהמשך. נדבר גם על ההחלטה המקוממת של בית הדין בהאג לחקור את ישראל על פשעי מלחמה, וכמובן נדבר על היציאה המדורגת מהסגר ומה היא תעשה לתחלואה. בהמשך יתערכו ויתקוטטו כאן איש התקשורת אבישי עברי ויועצת התקשורת רינת יצחק, אבל קודם אנחנו פותחים עם עדכוני הבריאות. יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב, מיקל. כן, אז ישיבת הממשלה צפויה להיפתח ממש בעוד זמן קצר. על הפרק דנים ביציאה ההדרגתית הזו מהסגר, כל זה כשנתוני התחלואה עדיין גבוהים. נכון, שני עניינים על הפרק כעת. אחד זה מתווה החינוך של מערכת החינוך שאמורה לחזור ביום שלישי, כאשר בשלב הזה לפחות לפני ישיבת הממשלה אנחנו מדברים על כיתות בערים ירוקות וצהובות שיחזרו ללימודים תחת קפסולות במצווה כמעט רגיל כמו שהכרנו מלפני הסגר, ובערים כתומות ואדומות במצווה של יום כן יום לא ולמידה בשטחים פתוחים. זה היבט אחד של הדיון בישיבת הממשלה. היבט אחר זה התו הירוק, הדרכון הירוק, כיצד לפתוח את המסחר והתרבות לאנשים בעלי תו מחוסן. כן, כבר מדברים על פתיחת המסחר והתרבות? כן, כבר מנסים... כן, אנחנו ננסה להשיג אותך שוב בהמשך. אנחנו איבדנו אותך, יאיר. ננסה לחזור אליך בהמשך. אוקיי. עוברים לעניינים הפוליטיים לאחר סגירת הרשימות. איך מערכת הבחירות יראה ב-43 הימים הבאים? הלל ביטון רוזן, כתבנו הפוליטי, אתה עם התמונה, תכף תתחיל שתיית הקולות, מי ישתה למי, איך תראה התמונה? כן, אז כמו שאת אומרת באמת מי ישתה למי, אז אנחנו קודם כל יכולים להגיד שהשתייה הצפויה כמובן זה הליכוד מימינה, אבל יתרה מכך, אם בימינה עסקינן, אנחנו מבינים כבר היטב שנפתלי בנט מבין שאת הקולות שלו הוא כנראה יכול לקחת בעיקר מגדעון סער ומפלגת תקווה חדשה. על פי הבדיקות שם הם מבינים שיש בערך איזה 2-3 מנדטים שהם בעצם יעבו את ההבדל אם ימינה תהיה גדולה יותר מתקווה חדשה או שמה תקווה חדשה תהיה יותר גדולה מימינה. שניהם כבר מבינים שכנראה יאיר לפיד תהיה המפלגה השנייה לאחר מפלגת הליכוד, ובכך אנחנו כבר מזהים את הדוקרב בין שתיהן. כן. מפלגת הליכוד כנראה באמת תעמוד בראש המפלגות אם לא יקרה משהו יוצא דופן. השאלה היא כזאת, האם בסופו של יום הליכוד תצליח להגיע למספרים שהגיע אליהם במועד ג' של 36 מנדטים ואף יותר כמו שבחירים בליכוד טוענים שיצליחו, או שמה על פי היציבות בסקרים שחוזים להם בערך כ-30 מנדטים, זה באמת יהיה קצה גבול היכולת. כן, כשהיום באמת מתפרסם סקר של דיירקט פולס שמראה תמונת מצב מאוד מעודדת לגוש הימין, 61 מנדטים לגוש הימין לפי הסקר. כן. אז באמת חשוב להגיד שבסופו דבר סקרים הם נכונים לשעת ביצוע הסקר, וגם אנחנו רואים פילוח שונה בין סקר לסקר, אבל אם באמת נתמקד בסקר הזה שהצליח בבחירות האחרונות לחזות ערב הבחירות 58 מנדטים, מכון דיירקט פולס בראשות מומו פילבר, הוא היום נותן 31 מנדטים למפלגת הליכוד, ויתרה מכך הוא מסמן את תקווה חדשה ואת יש עתיד שתיהן עם 14 מנדטים. נתון מעניין, מרץ על פי הסקר הזה נותרת מחוץ לאחוז החסימה, והרשימה המשותפת עם 7 מנדטים בלבד, הציונות הדתית עם 4, ולגוש הימין הישן, כולל ימינה, יש 61 מנדטים. אמרנו לא מכבר שאם בסופו של יום אנחנו נראה שלגוש הימין הישן והמקורי יהיו 61 מנדטים, הם לא יוותרו על האופציה להקים ממשלה כזאת. השאלה תהיה מה המחיר שהם יגבו מבנימין נתניהו בכדי להקים קואליציה שכזאת. כן, אין ספק, 43 ימים מעניינים לפנינו. הלל ביטון רוזן, תודה רבה. תודה. אנחנו רוצים עכשיו לחזור אליך, יאיר קראוס. בוא נסה לתת לנו תמונת מצב של היציאה מהסגר, או היציאה הדרגתית מהסגר נכון לעכשיו.
קודם כל אפשר לומר מבחינת הנתונים, אנחנו נמצאים בתמונת מצב מאוד מאוד מורכבת, כאשר יש יותר מ-1,100 מאושפזים במצב קשה, אנחנו לא רואים ירידה משמעותית בהיקף התחלואה הקשה, ובמספר המאומתים, אלו בעצם תנאים שאולי במציאות רגילה, היינו ביום הזה צריכים להיכנס לסגר לאור נתוני התחלואה הגבוהים. ובכל אופן, הממשלה כעת דנה בהמשך ההקלות, גם בתו הירוק לפתיחת המשק, הכלכלה והתרבות, גם לפתיחת מערכת החינוך, כאשר למעשה מהבוקר מקומות העבודה נפתחו, איסוף עצמי, צימרים, שירותים בקבלת קהל לשירותים חיוניים, מספרות, קוסמטיקה, טיפולי יופי, שמורות נבע, ועוד ועוד נפתחו כבר עכשיו. אנחנו גם יכולים לומר, אני יכול לומר שהסתובבתי בערים וגם שמעתי מהחברים שגם לא מעט בתי כנסת נפתחו, למרות שמותר להתקהל עד 5 אנשים במבנה. כן, אני חייבת להגיד שזה קצת מדאיג, לא העובדה שהכל נפתח, על אף התמונה המעודדת, יש אמנם למעלה מ2 מיליון מחוסנים במנה השנייה, העובדה שהכל פתוח עם כאלה נתוני תחלואה צריכה להדאיג אותנו. זו אסטרטגיה למעשה של סוג של בעזרת השם יהיה בסדר, או יהיה בסדר, או גם זה לא. שמענו אתמול את יולי אדלשטיין, שר הבריאות בראיון לכלי התקשורת, אומר לפונה לאזרחי ישראל ואומר, האחריות עליכם, זאת אומרת, עכשיו זה תלוי בכם, האם אתם תשמרו כאשר אתם יוצאים מהסגר, גם בסגר הזה הוא היה מאוד מאוד מחורר, גם לא ראינו בסגר שהוא הצליח לא להוריד את התחלואה, אולי הוא לא העלה אותה, אבל הוא בוודאי שלא הוריד אותה. אנחנו נמצאים בתמונת מצב שיש בה הרבה הרבה שאלות ותהיות על כיצד יש להמשיך ולהתקדם, ועל פניו זה נראה שלמרות הביקורת הרבה, פשוט אין ברירה. הציבור כבר נקע נפשו, כמו שאומרים, מהסגר. אנחנו כאלה תולים את התקוות הגדולות בחיסונים. כשאולי נקודת האור היא שהחיסונים נפתחו בשבוע שעבר לכל הגילים, נכון? כן, מה שנקודת האור, אבל נקודת אולי האור המדהיגה ביותר היא שיש עדיין כ-400,000 בני 50 ומעלה מבוגרים שלא התחסנו. אם אנחנו יודעים שהם נמצאים בקבוצת הסיכון הגבוהה ביותר, 400,000 איש, זה כמות גדולה מאוד שמתוכן יכולים לצאת חולים קשים והדבקות רבות, כך שאנחנו עדיין נמצאים במעצב מאוד מאוד מורכב בלחץ המערכת הבריאות. כן, צריך לחזור ולומר לאנשים לכו להתחסן. יאיר קראוס, תודה רבה לך. תודה. בבקשה. עכשיו ענייני התיישבות, 6 פיגועים משמעותיים ושתי חדירות ליישובים ביהודה ושומרון מאז תחילת השנה. שריה הרוש, כתב ההתיישבות שלנו, חשבנו שהקורונה תוביל לרגיעה ביטחונית והתבדנו, מה גרם לעלייה הזו? כן, אז לפני שנגיד מה גרם לעלייה הזאת, נתחיל ונגיד באמת שנת 2020, אמנם אם מסתכלים עליה כשנה שלמה, היה ירידה בגל הטרור בעקבות הקורונה, אבל לקראת סוף שנת 2020, אנחנו מדברים בעצם מהרצח של אסתר אורגן, זיכרונה לברכה, אנחנו מדברים כבר על קרוב ל10 פיגועים משמעותיים, שאומרים פיגועים משמעותיים, פיגועים ירי, דקירה, דריסה, מטענים, פצועים והרוגים, בלי לדבר על אירועי אבנים ובקבוקי תבערה, שגם בזה יש לנו עלייה משמעותית. אם בחודשים נובמבר ודצמבר המספרים היו סביב 80-90 בחודש, אנחנו כבר החודש מדברים על כ-130 אירועים, וזה רק מה שמדווח, כמובן שיש אירועים שקרו ולא דווחו. מה שבעיקר מדאיג זה שהפיגועים, פיגועי הדקירה שבעיקר ראינו בחודש וחצי האחרונים, מדובר במפגע בודד, שזה טרנד. ואם אנחנו נראה את הגל הזה ממשיך לעלות, עוד ועוד מחבלים יעזרו אומץ וחס וחלל הייצוא ויבצעו שוב פיגועים. כן, אז באמת אם דיברנו על מה גרם לעלייה, על מה שמים את האצבע כשמסתכלים בנתונים. לפני שנדבר, בואו נשמע את ראש מועצה אזורית שומרון יוסי דגן מגיב בנושא. הירידה בהרתעה, המוטיבציה הגדולה לפגע בהחלט מדאיגה. צריך להבין שבשנים האחרונות נוצר מצב שאם האם היהודיה רוצה בין עורך דין, בן רופא, כמאמר הקלישאה הפולנית, האם ברשות הפלסטינית רוצה שהבן שלה יהיה מחבל, כי ההייטק שלהם זה להיות מחבל. מחבל שרצח יהודי ויושב בכלא, מקבל פי 8-9 עם משכורות של מורה. זה ההייטק שלהם. כן, אז אם אנחנו, כמו ששמענו, מדברים גם על כוח ההרתעה שירד וגם על היוקרה בקרב הפלסטינאים, אפשר עוד לציין שגם עכשיו אנחנו נמצאים בחילופי ממשל בארצות הברית, אולי זה משפיע על יחסי הכוחות, ומחבלים וערבים מנסים למתוח את גבולות מדינת ישראל, לראות איך נגיב תחת השלטון החדש, וכמובן אפשר גם לקחת בחשבון את זה, שהרשות הפלסטינית נמצאת בזמן בחירות,
דבר שבאמת יכול להשפיע ולהעלות את גל הפיגועים. כן, ואם באמת דיברנו על חילופי הממשל, זה לוקח אותנו לעניין הבא. שריה, תודה רבה. תודה רבה. סביעות רצון ברשות הפלסטינית מהחלטת בית הדין הבינלאומי בהג להכיר ברשות כמדינה. ברוך ידיד, פרשננו לענייני ערבים, מתי עם הפרטים? אכן, בסוף השבוע מודיע בית הדין הבינלאומי בהג שהוא מכיר ברשות הפלסטינית, עזה, איוש ומזרח ירושלים כאילו הייתה מדינה, מה שמאפשר לחקור ולטבוע ישראלים בגין מה שמכונה פשעי מלחמה שלכאורה הראו בשטחיה של אותה ישות פלסטינית מדינית. סביעות הרצון מופגנת, שרים פלסטינים מדברים על ניצחון האמת והחירות, חמאס מדברת על הצורך להעמיד את פשעי המלחמה הישראלים לדין, וגם בפתח מפרסמים הודעה וקוראים להעמיד אותם ישראלים לדין בגין פשעי מלחמה. מעניין לציין ששר החוץ הפלסטיני ריאד אל מלכי אומר בסוף השבוע שהרשות תחל לאלתר בהליכים כדי להביא לסדרת חקירות מול גורמים בישראל. יש מקום להניח, יש סברה שטוענת שהרשות תתמקד בתקופה הקרובה או בתביעות הראשונות, בעיקר במה שמכונה פשעי מתנחלים או פשעי התנחלויות, ובכך היא תמקד למעשה את המאמץ הבינלאומי. ישנה גם דילמה ברשות הפלסטינית, מה יקרה כאשר מחר, לאחר הבחירות, תהיה חמאס שותפה, כנראה גם לממשלה הפלסטינית, האם ישראל תוכל לתבוע תביעות נגד. מעניין לציין שגם מעורבות BDS ניכרת מאוד באותם הליכים עליהם מודיע בית הדין הבינלאומי בהאג. שאנחנו לא מופתעים. נכון, הנה דלל עריקת, ביתו של סאיב עריקת, שמת מהקורונה לפני כחודשיים, מפרסמת הבוקר פוסט לזכרו של אביה, הוגה הדעות שהביא להישג המדיני הפלסטיני, והיא גם מודה לסדרה של ארגונים ומוסדות. אנחנו שוקבים אחרי ארגוני ה-BDS באחרונה, יכולים לומר כאן שארגוני BDS, לרבות כאלו שהם מסווה לארגון הטרור החזית העממית, פעלו בשנים האחרונות כדי להגיש דוחות וסטטיסטיקות ל-ICC, לבית הדין הבינלאומי. רוצים דוגמה? חלדה ג'רר, היא בחירת החזית העממית, היא נעצרה כמי שמעורבת ברצח רינה שנרב במעיין דני. חלדה ג'רר, ביותה סגנית המוסד אדמיר, המצפון, היא זו שסייעה למשל לבית הדין הבינלאומי בהאג לקבל דוחות אודות מה שמכונה פשעי מלחמה ישראלים. וואו, לא יאמן. ובינתיים דיווחים בתקשורת על כוונת הרשות הפלסטינית לפתוח מחדש את הסכמי פריז מול ישראל, אותם הסכמים כלכליים, נזכיר לצופים, שנחתמו בין ישראל לרשות ב-94. אכן, בכיר פלסטיני שהיה שותף למסע ומתן בין ישראל לבין הרשות 94, אז נחתמו 8 ההסכמים הכלכליים המכונים פרוטוקול פריז, אומר לנו הבוקר, יש כוונה ברשות הפלסטינית כבר בסוף החודש לפתוח את אותם הסכמי פריז, ובין השאר את מעטפת המכס, את המכסות על יבוא וייצוא, ואפילו את היכולת של ישראל לנקות כספים מאותם כספי מיסים שהיא אוספת עבור הרשות הפלסטינית. הסכמי פריז למשל מונעים מהרשות הפלסטינית לייסד מטבע פלסטיני. אנחנו נאמר כאן הערב ששתי הממשלות הפלסטיניות האחרונות עסקו בין השאר בצורך להביא למטבע פלסטיני מקומי ועצמאי, וואו. כלומר להתנתק מישראל. אלא מה? שגם ברשות הפלסטינית מזהירים כלכלנים מכך שישראל תנקוט בצעדי נגד, שהיומרה הפלסטינית היא כמעט בלתי אפשרית בשל התלות הפלסטינית המוחלטת והחמורה בכלכלת ישראל. כן, הולך להיות שמח עכשיו עם ממשל ביידן, אין ספק. ברוך ידיד, תודה רבה. בבקשה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה יחכו לכם כאן איש התקשורת אבישי עברי ויועצת התקשורת רינת יצחק לאימות מעניין. נדבר על ענייני הסגר, החזרה ללימודים וגם עם החתונות המרגשות של עולי בני המנשה. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו ומצטרפים אלינו שני הפרשנים שלוו אותי בדיבייט היום. שלום לאיש התקשורת, אבישי עברי. שלום, שלום. ושלום למגישת תוכנית הרדיו הבייס ויועצת התקשורת רינת יצחק. מה שלומכם? שלום, אהלן. יש לנו המון נושאים להיום, אתם מוכנים, מתורגלים? קדימה. יאללה, אז בואו נתחיל עם הנושא הראשון. הוא גוף קטן, קוראים לו כחול לבן, מה לעשות? הוא היום מייצג 5-7 ח"כים. בסדר. 7 ח"כים זה
זה גוף יפה, גם יהדות התורה היא שבעה ח"כים. אבל עדיין לא נותן לה את הזכות המוסרית לבוא מתוך הממשלה, ואולי חלילה, אולי חלילה, לנסות לגרום לכך שיהיה כאוס, כדי שהממשלה לא תוכל לראות שהיא מצליחה. אולי, לא אמרתי שזה נכון. אולי לא. מותר לי לחשוש. ואולי לא. ואולי לא, אתה תסביר את האולי לא. לא, לא צריך להסביר, גם לא צריך להסביר. אתה פרשן לענייני כחול לבן. לי מספיק. אתה כבר כמה ישיבות ומפרשת כחול לבן. כן, כי אני רואה את זה בעיניים. מה לעשות? אתה רואה שנוח לך לראות. אני רואה את זה בעיניים, כל עם ישראל רואה את זה בעיניים. כולם רואים את בעיניים, את הכל. שמפלגה. כל ההפרות. מפלגה. את כל הדברים שקורים. תתן לי לסיים, אתה תגיד את שלך. ובוא נראה מי יותר משכנע. זה ששכנוע. כן, אז באגף המודיעין מזהירים הבוקר שבשבועות הקרובים צפויה עלייה חדה בתחלואה בעקבות הסרת הסגר והמוטציה הבריטית שמדבקת הרבה יותר, יותר מאי פעם. כך הם אומרים, נדרשת אחריות אישית והקפדה על ההנחיות, נכתב בדוח של היום. אז איפה אתם עם היציאה הדרגתית הזו מהסגר? מי רוצה להתחיל? קדימה, אבישי. היציאה מהסגר היא חרפה, מה יש לדבר? הנתונים כל כך מדברים בעד עצמם, שהביך אותי לראות את החברי כנסת שלנו מתקוטטים כרגיל על שטויות, ולא מתעסקים במה שברור לכל בר דעת כשהוא רואה את הנתונים. התחלואה עולה, הסגר עוזר אבל לא מספיק, וצריך למצוא דרכים לחזק את הסגר ולא להחליש אותו. רינת, את מסכימה? היו צריכים להדק את הסגר הזה? תראי, קודם כל, לפני שנדבר על ההחלטות ההזויות שמתקבלות בסגר הזה, התכבד חבר הכנסת יעקב אשר להגיד מה הוא עשה עבור הציבור שבחר בו, אותו ציבור חרדי, שכרגע אחוז התחלואה הוא הגבוה ביותר אצלם. מלבד בעצם להתנגד לתוכנית הרמזור, מלבד להתנגד לכל מה שקשור לכנסות לאותו ציבור, להעלה בכנסות. מה בעצם הוא עשה חוץ מלשלול כל מיני רעיונות? אז קודם כל אני אשמח לדעת. ושנית, הסגר הזה מעולם, לדעתי מהרגע שהוא התחיל, מעולם לא נפסק. אותם טפטופים של כמה ימים שהמסחר, אם אפשר לקרוא לזה, נפתח, או המערכת החינוך, לא באמת נחשבים. אנחנו רואים ילדים, דור חדש של זומבים, אני קוראת להם, שלא יודעים איפה הם, וגם ההחלטה שהתקבלה באשר לגנים שאנחנו תכף נדבר עליה. כן, אבל את אומרת, רינת, ילדים לא יודעים איפה יותר. הם, אבל מהצד השני את אומרת, צריך להדק את הסגר, אז אין ברירה אלא להשאיר אותם בבית, לא? אין ברירה, צריך להשאיר אותם בבית, או לפתוח כמו שצריך. בואי נאמר, תראי, יש מתנסים שכרגע לא עובדים, אפשר להסב אותם לכיתות קטנות. יש בכל עיר המון המון מתנסים. זה אחד מהפתרונות שאני יכולה להציע. כן. אבל אני מניחה שלא צריך להמציא את הגלגל, ובטח שלא ללמד ילדים קטנים בחוץ. כן. למרות שנתעסק עם ענייני החינוך כן. עוד בהמשך. כנראה שכן צריך להמציא את הגלגל. כן, אבל חכו עם ענייני החינוך, כי אנחנו נתעסק בזה בהמשך. כן חשוב לי לומר, אנחנו יוצאים מהסגר השלישי כשהתחלואה גבוהה מאוד, שיעור החיוביים, עומס על בתי חולים ממשיכים להיות גבוהים. אולי באמת החצי סגר הזה לא ממש עובד. הוא לא ממש עבד. זאת אומרת, חד משמעית, בחולים מתחת לגיל 60 התחלואה עלתה. אבל הסיבה שהוא לא עבד היא כי הוא לא מנע את ההתקהלויות שמפיצות את הנגיף. אז המסקנה ההגיונית היא לא לבטל הכל ולחזור לשגרה, כי אז אנחנו נראה, בדיוק כמו שאומרים כל המומחים, זינוק אדיר בתחלואה, אלא למצוא את הדרך, מה שהממשלה לא הצליחה לעשות בכל השנה הזאת. אז למה באמת החליטו לפתוח? הרי זה לא טוב. מה זאת אומרת? פוליטיקה. לא, אבל יכולים, מה שאני אומרת, לא יכולים פוליטית לעמוד בדיוק, מאחורי, להצטייר לא כאיש הרע שרוצה. אבל זה לא טוב לנתניהו אם התחלואה תעלה. הוא הרי רוצה להגיע לישורת האחרונה, לקו הגמר, לבחירות, כשהתחלואה תשמי, ברצפה. תשמעי, למה נתניהו לא עושה את הדבר הנכון לעשות, שברור לכולם שצריך לעשות? זאת שאלה מאוד גדולה. אנחנו שואלים אותה בהרבה נושאים כבר הרבה שנים. למה לא הצלחנו להרים את תוכנית הרמזור, שהייתה תוכנית טובה? למה לא הצלחנו לעשות סגר דיפרנציאלי? ולמה גם את הסגר הכולל, שהוא מוצא אחרון, שמגיעים אליו אחרי שנכשלים בכל האופציות האחרות, גם אותו בפעם השלישית לא הצלחנו ליישם?
לא הצלחנו, כי לא הצלחנו, יש לזה הרבה הרבה סיבות, אבל ודאי שהמסקנה היא לא, זה לא עובד, אז בואו, יאללה, נגמר חגיגה, לא עושים שום דבר. כן, טוב, אז בואו נעבור הישר לנושא הבא שלנו. אישית, אני לא מצליחה להביא למה פותחים את מסגרות החינוך, כשהדבקה רק הולכת וגוברת, כשילדים כבר נכנסים בתוך מעגל, גם החולים וגם המדביקים. הרי מסגרות החינוך הן לא הרמטיות, קפסולות זה לא קפסולות. לא מצליחה להבין, אנחנו קיבלנו החלטה להשאיר את הילדים לשנה הזו, לא לשלוח אותם למסגרות החינוך, עד שיתחסנו או עד שלא יודעת, משהו תהיה פה איזושהי הטבה. אז אנחנו בוחרים בבריאות של הילדים שלנו, פשוט להשאיר אותה בבית. כן, אז הערב בישיבת הממשלה יאשרו השרים את מתווה החזרה ללימודים בהמשך השבוע. על פי המתווה, מערכת החינוך תיפתח לגיל הרך, לכיתות א' עד ד', גם וגם לכיתות י' י' ב', בערים ירוקות וצהובות. ביתר המדינה, כלומר בערים כתומות ואדומות, הוחלט שהגיל הרך וכיתות א' עד ד' יחולקו לחצי, הלימודים יהיו יום כן, יום לא. מה אתם חושבים על על הפתרון הזה? גם אומרים שהלימודים יהיו פיזית, בחוץ, בחצר, בגן, זה מה שיעזור? ושוב, עוד החלטה הזויה שאין לה שום יכולת להתקיים. זאת אומרת, ההחלטות שמתקבלות ללא אנשי מקצוע, ללא התייעצות כלשהי באמת אמיתית, האם הדברים יכולים להיות. קודם כל, האם קיבלנו נתון כמה מהגננות התחסנו? לפני שאנחנו מחזירים את כל הילדים. שנית, האם באמת ילדים קטנים, בטח שקטנים, יכולים להיות יום שלם בחוץ? מה אם יהיה קר? ילדים נוטים מהר להצטנן, להתקרר. אנחנו צריכים גם שפעות בנוסף לכל. אין פה שום היגיון. מה קורה אם יש הורים ויש להם שני ילדים בגן בגילאים שונים? אז יוצא שהם כל יום בבית, כי יום כן, יום לא, ואם שניהם יום אחד אחרי השני, אז ואולי הבעיה הכי חמורה, או כל האיומים שראינו של יפה בן דוד מהסתדרות המורים, של אתם חייבים לחסן את המורים, אחרת נצא לשביתה, והנה בשורה התחתונה אנחנו רואים שמשהו כמו 50% מהמורים והמורות בכלל ניגשו להתחסן. מה זאת אומרת אתם חייבים לחסן את כל המורים? אין, החיסון פתוח, ומי שרוצה, בינתיים אין חיסון בכפייה. היא רצתה קדימות למורים לפני כולם. אבל לא, אין, אנחנו כבר לא בנושא הקדימות. החיסון פתוח לכולם, כל אזרח שרוצה מעל גיל 16 יכול לבוא ולהתחסן. מי שלא יתחסן זה בגלל שהוא לא רוצה להתחסן. אז זה לא קשור עכשיו למדינה וללחצים של ההסתדרות. ההסתדרות באופן נדיר, היא לא אחראית הבלעדית לכישלון החרוץ של משרד החינוך בהתמודדות עם הקורונה. הפעם היא חולקת את האשמה עם הממשלה שגילתה אוזלת יד באמת מדהימה. מצד אחד כן ומצד שני לא, אני חייבת להתערב כאן, כי הם כן הערימו המון המון קשיים, כלומר כל איזשהו פתרון שניסה אמרתי, להביא, חולקת, חולקת. ניסה להביא מערכת כן, החינוך. אז הפעם באופן נדיר, הכישלון הוא לא רק עליה, אלא הכישלון, יש לו שני אבות, גם הממשלה וגם ההסתדרות שורה תחתונה, כל המוסדות האלה נכשלו. הדיבורים האלה היום על מתווה לפתיחה, קודם כל כמובן שאין שום היגיון בפתיחת מערכת החינוך כשהתחלואה במספרים כאלה, ויציאה עושים כשה-R שלילי וכשהתחלואה מאוד מאוד נמוכה, ולא ב-8,000 חולים מאומתים ביום, אבל גם כשנגיע למצב, בעזרת השם, בעזרת החיסונים, שנגיע למצב של תחלואה נמוכה, שוב, אין לנו מתווה, והסיבה היא שהממשלה כשלה בהקמת מתווה כזה, וגם כשלה בלהגיד נכשלתי. הייתה אומרת לפני חצי שנה, נכשלתי, כל מנהל בית ספר, כל ראש רשות מקומית יעשה ישר בעיניו, כי אני כגוף מרכזי נכשלתי בזה. זה גם היה טוב, אבל גם את זה היא לא עשתה. עדיין לא דיברנו רק על העניין הזה, שאותם מורים ואותם מנהלי בתי ספר מתעדכנים מהתקשורת כמונו, האזרחים, ולא נערכים כמו שצריך, והם אומרים, הרי לוקח לנו זמן להיערך, לחטא את המקומות, מבחינת הזנה לדאוג לנושאים האלה, והם לא מקבלים את הזמן הנדרש לעשות זאת, וכרגיל הכל בשנייה האחרונה, בלחץ ו דבר מאוד מאוד חמוד שקורה. אז אני באמת רוצה לשאול אתכם, אני לא יודעת לגבייך, רינת, אם יש לך ילדים, אבל אתה, אבישי, אני יודעת שיש לך ילדים, אתה מרגיש בנוח לשלוח את הילדים שלך לבית הספר השבוע, כשאתה יודע שרק 53% מהמורים חוסנו? ספציפית, בגלל שאני בעיר ירוקה, ואנחנו במערכת חינוך, שאנחנו מכירים מקרוב את הצוות, ואנחנו יודעים שהם מחוסנים וכולי, אז באופן אישי אולי יותר נוח לי, אבל ודאי שמבחינה לאומית, אין לזה צורה.
בואו נקרא לזה ככה. כן. אין, זה לא, זה לא רציני. אני גרה בחולון, יש לי ילדה בת 4.5, אנחנו מוגדרים כעיר כתומה לכל דבר, ולא רק אני חושבת שאין צורך להביא כרגע בשלב זה שהמוטציה נוגעת גם בילדים צעירים, אלא גם ראש העיר שלי מסרב לפתוח את מערכת החינוך בשלב זה, כי הוא מבין באמת את הסכנה שבדבר הזה, וזה כן, אז כנראה שפות נחזור לתקופה הזו שכל ראש עיר עושה כראות עיניו. הלוואי אבל... והיינו, הלוואי, מה זה חוזרים? הלוואי והיינו מתחילים את התקופה כן, הזאת. בדיוק. הממשלה הייתה משכילה להבין שמי שמנהל את זה יותר טוב, זה הרשויות המקומיות, ומאפשרת להם פשוט לנהל את זה כראות עיניהם. כן, יכול להיות. אז בואו באמת נעבור לעניין הבא. להכריז על זה מלחמה ולפרק את זה. כי גם האדם החרדי ברחוב, הוא לא יודע בכלל שהוא חי או שהוא באופן... סובל והוא לא יכול להילחם כן, הוא לא יודע בכלל. הוא חי בלי אינפורמציה, אין לו אינטרנט, אין לו גוגל, אין לו זה, אין לו זה. ולכן בסוף אנחנו כן. חייבים כדי לפרק את זה, צריך שם מלחמה. צריך לעשות נגדם מלחמה. לא ממש מלחמה. מלחמה אזרחית, מלחמה. כן, כדי זהו. שהם יבינו. כדי שהם יבינו, כי צריך שם ניעור. זה כמו קאט. זה כמו... כן, אז מה לא ראינו מתחילת גל הקורונה, מודעות של מרד שקורות לחרדים, מפיצי מחלות, הסתה מכל עבר, ועכשיו גל אוחובסקי שקורא למלחמה אזרחית, לא פחות בחרדים. אני לא רואה את אוחובסקי נלחם. על איזה מלחמה הוא חושב שהוא יעשה? מה הוא יעשה בדיוק? מה המלחמה הזאת? הוא ילך לבני ברק ומה יעשה? אני מתקשה להבין על איזה מלחמה הוא, זה, מעבר לפופוליזם והלייקים והתחושת הצדק שהוא דבר שהוא רוכב עליו כבר הרבה שנים ולהיראות כנורא אמביציוזי ולהוט אחרי איזושהי מטרה. אבל אבישי הוא לא היחיד שעושה את זה. לתקשורת נורא נוח להראות כל הזמן הפרות סדר של חרדים, בניגוד להפרות סדר במקומות אחרים, למשל מסיבות בתל אביב, לוויות של ערבים. אנחנו רואים את האיפה ואיפה שעושים בין המקצועים. אי אפשר להתעלם מאחוז התחלואה בחברה החרדית. מדובר באחוז שהוא מאוד מאוד בין הגבוהים בארץ, 40%. וכשהוא מדבר על מלחמה, איך שאני רואה, אולי תנסח נכון, אבל המגפה עצמה היא מלחמה שצריך להילחם, אבל ביחד עם החרדים, אם זה בהסברה, אם זה באמת באמצעים שהם מבינים, הרבה פעמים חרדים אומרים, באמת כמו שהוא אמר, אין להם את הגוגל, נכון, לא לכולם יש את גוגל, יש להם מכשירים קשרים שלא תמיד הם מתקשרים איתם כמו שצריך, צריך... לא ביידיש, לא מבחינת השפה. לא רק זה, משפחות עדיין... מרובות ילדים בדירות צפופות, מביא לעלייה בתחלואה. צריך לדבר איתם בשפה אחרת שהם יבינו, והדבר לא נעשה מתחילת הקורונה, מדברים על זה. וגם מצד שני, את יודעת, אנחנו רואים את נתניהו, שצריך לעמוד בהסכם הפרוטקשן הזה, שמבחינתו הוא זה ששוטט לגבי האכיפה סלקטיבית, שבוחר איפה כן לאכוף ואיפה לא לאכוף. והם עושים, מתנהלים כמו שהם, כי הם אוטונומיה משלהם, והם צריכים להראות את זה הרבה פעמים. אז אם באמת הזכרת עניינים פוליטיים, למה מתחילת הקורונה מאפשרים הפגנות? שם באוויר הפתוח לא נדבקים, ובלוויות של חרדים נדבקים. זה בסדר וזה לא בסדר, כל אחד והדת שלו. בפועל מאפשרים גם וגם, כפי שאנחנו רואים. כן. אני לא רואה שהמשטרה יש משהו שלא מאפשרת. אני אגב לא חושב שזה איזה מזימה של... אמיר אוחנה וביבי נתניהו, אני חושב שזה פשוט קצה גבול היכולת של משטרת ישראל, אני לא, פשוט חושב שעכשיו אנחנו מתוודעים לכמה מעט היא מסוגלת לאכוף את החוק הישראלי באזורים שבו הוא קיים רק על הנייר, כמו אצל המיעוט החרדי והמיעוט הערבי, אני לא חושב שזה משהו חדש. עכשיו, בגלל הזרקור שהקורונה שמה על זה, אנחנו יותר מודעים לזה. אני לא חושב שזה, יש תוכנית זדונית לנתניהו, לא לאכוף את החוק על חרדים, זה פשוט מצב אכיפת החוק במדינה. את שאלת שאלה, ואני באמת רוצה לענות לך, צודקת לגבי זה, שהנגיף לא מבדיל בין מגזר כזה ואחר. אבל מה שכן, אני יכולה להגיד, שבהפגנות קודם כל יש אכיפה מאוד מאוד גבוהה, ונותנים כנסות ומחלקים כנסות למי שלא שומר על מחק, זה אחד. דבר שני, מעולם לא נשללה הזכות של חרדים להפגין. דבר שלישי, אם אנחנו מדברים על חתונות ולוויות... את אומרת, להפגין מותר, לוויות אסור. אם רוצים להפגין, שיצאו לאוויר הפתוח. אבל אם אנחנו משווים תפוח לתפוח, בואי נשווה, ולא תפוח לתפוז. אבל זו בדיוק ההשוואה, שמבחינת אותם מפגינים, בשם הדמוקרטיה, אלה הערכים המקודשים שלהם. יבוא עליך חרדי, יגיד לך, אני הערך המקודש שלי זה לערוך לוויה באוויר הפתוח.
גם הנגיף לא ממש יודע, כשהוא רואה המון המון אנשים ביחד, הוא לא ממש יודע אם הם מתכנסו להלוויה או להפגנה. אני מסכימה עם הטענה הזאת, ויחד עם זאת. מבחינתו זה הרמה של חלבונים. אין דרך אחרת לשמור על הדמוקרטיה. מבחינתי, אגב, זה לא בסדר וזה לא בסדר, כן? שניהם לא צריכים לקרות. כן, אבל כמו בשיחה על החינוך, שוב, הכישלון של המדינה פה הוא נתון, הוא עובדה. זה לא משנה, אם אפשר לריב על זה ולהגיד, זה ככה, זה בגלל זה, זה בגלל ההוא, וכל אחד יאשים, ביבי יאשים את גנץ, וגנץ יאשים את החרדים, ויאיר לפיד יאשים, זה בסדר. העובדה היא שהמדינה נכשלה בזה, זה צריך להיות הנתון פתיחה שממנו מתחילים את הדיון, מה הלאה, אנחנו לא יכולים לאכוף על חרדים, לא יכולים לאכוף את החוק על ערבים, כמו שאנחנו לא יכולים למנוע גנבות נשק בצאלים, לא יכולים, גם לא יכולים לאכוף הלוויות. מה עושים הלאה, מכאן והלאה? אני דווקא חושבת, אולי תסכימי איתי, רינת, שהקורונה נתנה איזושהי הזדמנות כן להגיע לאוכלוסיות הללו. כלומר, להכניס אנשי מילואים של פיקוד העורף לבני ברק ולמשולש ולכפרים ערבים. פתאום ראינו שיתוף פעולה בין פיקוד העורף לראש עיריית טייבה, דברים שלא ראינו. נכון, ולכן אני חולקת רק על המשפט, לא יכולים. זה שלא יכולים, אין דבר כזה, יכולים לעשות הכל. השאלה היא, מה האינטרס לעשות את זה? האם ראש ממשלה שתלוי באותה קואליציה, באותם חרדים, יכול לעשות את זה? יכול להרשות לעצמו את זה? או שהוא צריך ללכת בין הטיפות? ודאי שהאינטרס של ראש הממשלה הוא לכפות את החוק, גם להיראות טוב ולהיראות חזק, וגם להוריד את התחלואה. זה האינטרס מספר אחד שלו בתקופת בחירות, להראות שהמספרים יורדים. זאת אומרת, האינטרס של נתניהו חד משמעית הוא לאכוף את החוק. מה שאנחנו רואים פה זה לא אינטרס ומזימה, זה פשוט חוסר יכולת של המדינה, שאגב היה קיים תמיד. חוסר יכולת של המדינה עם פוטנציה של המדינה. אוקיי, טוב, הרבה אופטימיות יש לנו המשדר הזה, אבל בואו נעבור לעניין הבא. אני יודע שאתם מתכננים להגיע מחר לבית המשפט. אני יודע שאתם רוצים לחזק אותי מול התיקים התפורים והשקריים נגדי. אבל אנחנו בזמן של מוטציה מתפשטת בעולם, גם בארץ. ולכן למען בריאותכם, אני מבקש מכם, אל תגיעו מחר. חוץ מזה, כולם כבר רואים שמסע הצייד נגדי מתפורר. כולם מבינים שזהו ניסיון שקוף להפיל ראש ממשלה חזק מהימין. כן, אז יממה לפני חידוש משפטו של ראש הממשלה בנימין נתניהו, יושב ראש הכנסת, חבר הכנסת יריב לוין, יוצא היום במסר נוקב לשופטים, והוא אומר, דחו את שלב ההוכחות במשפט, אחרת תיתנו יד להתערבות בוטה בבחירות. אבישי, אולי נתחיל איתך, לפני שתסביר לי אם אתה מסכים או לא, בוא נזכיר לצופים שגם כתב האישום נגד נתניהו מוגש רק כחודש לפני הבחירות האחרונות במרץ שנה שעברה. אני לא ביקשו ממני לייעץ למחנה השמאל בבחירות, אבל לא הייתי מייעץ, הייתי אומר להם לרדת מהסיפור הזה של המשפט. הוא מיצה את עצמו, הוא הגיע לפיק בבחירות עם, מול כחול לבן, זה היה הכי הרבה שאפשר להוציא פוליטית מהמשפט הזה, של השלושה כתבי אישום וראש ממשלת אחד כתבי, זה לא עובד יותר, זה לא יביא יותר ממה שזה הביא. עם כחול לבן בבחירות, אפשר לרדת מזה, אוקיי? המשפט הזה מטופש, אשם או לא אשם, חסר משמעות. אפשר, באמת, אם היינו, באמת היה אכפת לנו מהקורונה, ובאמת היה אכפת לנו מניהול המדינה, בית המשפט היה אומר, אני משאה את התקדמות ההליכים האלה עד שנסיים עם המגפה. כן, האינטרס היחיד להנציח בזה היה משהו, פוליטי, והוא בדיוק, גם הוא נגוז. חייבים להגיד שיש משהו בתזמון כל הזמן, לנסות לזרז, הפרקליטות מנסה לזרז את שלב העדים נגד נתניהו. אנחנו זוכרים גם את הגשת שלושת כתבי האישום, באותו היום שבו ראש הממשלה והנשיא לשעבר דונלד טראמפ מציגים את תוכנית המאה בבית הלבן. חברים, חשבתי שהאינטרס של ראש הממשלה, זה, כפי שהוא מציג את זה, לא היה כלום ולא יהיה כלום, זה לזרז כמה שיותר את האמת שתצא לאור, ולא לעכב אותה בכל פעם בתירוץ כזה, ואחרי כבר התעייפנו. הטיעונים האלה נמשכים יותר מדי זמן, וכל הסרטון הזה שעכשיו ראינו של נתניהו, זה רק דרך ככה עקיפה, שוב פעם, להגיד לנו עד כמה מערכת המשפט שלנו היא מושחתת, ויש טענות שוב פעם כלפיה, די, נמאס. מה זאת אומרת, רינת, הצורך הבאול הזה עכשיו של הפרקליטות, להביא את העדויות נגד נתניהו לפני הבחירות, כשהעדויות מצידו של נתניהו יהיו אחרי הבחירות, התזמון הזה לא נראה לך מוזר? למה? כי אני כאזרחית שרוצה עכשיו לבחור האם אני בוחרת בנתניהו מעומד אחר, אני רוצה לדעת עד כמה הוא נקי, עד כמה באמת, מה עולה מולו בעדויות. מה תדעי עכשיו שלא ידעת בשנים? אני לא יודעת, אבל אני יודעת שאם לראש הממשלה אין מה להסתיר, אז בבקשה, קדימה.
יכול להיות אגב, אבישי, שהמשפט דווקא יועיל לנתניהו בבחירות, כי ראינו איך תחת שלושה כתבי אישום, הציבור שמצביע לנתניהו מרגיש שרודפים אותו, שרוצים להחליף נכון, את השלטון זה... כי רודפים אותו, אולי הדבר הזה דווקא יועיל. זה משחק לשני הצדדים באמת, ולכן פתחתי ואמרתי שאני חושב שכיום זה יותר משרת את נתניהו מאשר את מתנגדי נתניהו. זאת אומרת, הקלף של ראש ממשלה מושחת, הקמפיין, של ראש ממשלה מושחת עם שלושה כתבי אישום, ובאמת אנחנו לא רואים את המפלגות, לא רואים את לפיד ומיכאלי, ואני לא יודע מי שם בשמאל, ממשיך לפמפם את הקמפיין הזה, כי הוא מיצה את עצמו, ועכשיו כל הדיבורים, כל החדשות, כל הכותרות על המשפט, מחזקות לא פחות את נתניהו בבייס שלו, כי באמת האלמנט של הרדיפה הוא אלמנט מאוד חזק, שמכנס את הבייס של הימין סביב נתניהו. המלצתי לשני הצדדים, שלושת הצדדים, גם הפרקליטות, רדו מזה, שימו את זה בצד, יש מספיק עם מה להתעסק עכשיו. אוקיי, יאללה, בוא נעבור לעניין הבא. Israel completely rejects the distorted and anti-Semitic decision taken by the International Criminal Court. It is no accident that both Israel and the United States have refrained from becoming members of this biased and political institution. We are a democratic country with an independent judiciary. The ICC has no jurisdiction whatsoever in this matter. The decision is an attack not only against Israel, but against all democracies, undermining the ability to defend civilians against terrorism. כן, מדינת ישראל תחקר על ביצוע פשעי מלחמה, כך החליטו שופטי בית הדין הפלילי בהאג, שקבעו בהחלטתם גם את גבולותיה הריבוניים של המדינה הפלסטינית שמעולם לא הייתה קיימת. אז רינת, עוד אין מדינה פלסטינית, ושופטי האג מחליטים בשבילם שדווקא כן. מה אני אגיד לך? כל הפרחים, אבל כולם, לנתניהו. זה עצם העובדה שהם עומדים בשורה אחת, חיילי צהל, יחד עם ארגון טרור שחטף את גופות החיילים שלנו, החמאס, ושנינו נשפטים על אותה קטגוריה, זה על פשעי מלחמה, זה הזוי, אבל זה כישלון נטו של נתניהו, לא של מישהו אחר. גם בזה נתניהו אשם, באנטישמיות שרופים אותנו. הוא ראש הממשלה, אני לא רוצה בשמים אחרים. קודם כל להוביל מדיניות של סיפוח לעם ששואף לעצמאות, שמתנהל כאישות עצמאית, זה לא הפתרון. בטח לא עצימת עיניים, זה לא הפתרון. היו לו הרבה הזדמנויות גם למנוע את המצב שאנחנו עומדים בו כרגע. אבל יש מי שיגיד לך, הם לא נטפלים לאף מדינה באבון פשעי מלחמה רק לישראל. אין שם, זה לא אנטישמי בעינייך? ממש לא. רגע, שאני אבין. עכשיו נתניהו עוד פעם ממשיך עם ה... שתו לי ובחו לי ואנטישמיות וכל זה, או שהוא מתכוון, רגע, או שהוא מתכוון לשים את כל היללנות הזאת בצד ולהתחיל לעבוד כדי שזה גם יצליח בסופו של דבר, ושחיילי צהל שלנו באמת לא ישפטו אותם רמטכ"לים ואותם אנשים. מה הוא צריך לעבוד? מה הוא צריך לעשות? מה הוא היה צריך לעשות? קודם כל, שהרשות הפלסטינית חוץ משלום רצתה, באמת עמדה שם ורצתה קודם כל להגיש את העמדה שלה, היה מה לומר, שהגיש את הדביעה, הוא לא הגיב, הוא לא צייץ. ככה לא מתנהלים, שאתה רוצה באמת לצאת ממלחמה, אתה יוצא. לא עכשיו, שכבר אין לנו זכות עירור, נזכרים, בוקר טוב נתניהו. מה זה כשאתה רוצה לצאת למלחמה? אני חייבת לשאול אותך. אני שירתתי בצהל, שירתתי כלוחמת. הדבר הראשון שקיבלתי כשהתגייסתי, ביום שהתגייסתי זה החוק תואר הנשק. אני יודעת שלפני שצהל מפציץ, הוא מתייעץ עם משפטנים. אנחנו עושים מעל ומעבר כדי שנעמוד בכל החוקים האפשריים, כדי שלא נעבור לחוקי מלחמה, וכדי להיות באמת צבא מוסרי. אז על מה תובעים אותך? אותנו, אז קודם כל אין לי ולו האשמה אחת לחיילי צהל, ואני בטוחה במוסריות שלהם, זה אחד, נשים את זה על השולחן כמו שאומרים. הבעיה שלי היא כנגד נתניהו, שאותו נתניהו יוצא כנגד מערכת המשפט שלנו ומתקיף אותה מבוקר עד ערב כל היום, על כמה שהיא לא ישרה ועד כמה שהיא פועלת כנגדו וכמה שהיא אפשר להאמין לה ומנסה לעשות הפיכה וכל הדברים האלה, ובסופו של דבר שבית הדין באג מגיע אלינו ואומר, רגע, יש לכם באמת בית משפט, מערכת משפט, כנראה שהיא לא משהו, אז בואו, אנחנו נעזור לך. הרי אתה בעצמך טוען את זה. אנחנו נעזור לך להעמיד את דין את חייליך. אז הוא
להתהפך, ואז אנחנו שומעים אותו, יש לנו בית מערכת משפט חזקה ויציבה. הרי רק היום בסרטון ראינו, במו עינינו ראינו, איך הוא תוקף שוב פעם את מערכת המשפט. אז אם נתניהו יכול באמת להחליט איזה נתניהו הוא רוצה שאנחנו נאמין, אנחנו נשמח להבין. אבישי? טוב, אין שום קשר בין היחס של נתניהו למערכת המשפט והפוך והיחס שלה אליו לתביעה בבית הדין הבינלאומי בהאג, לאנשים שיושבים בהאג לא אכפת איזה ממשלה, איזו ממשלה יושבת בישראל, העניין שלהם הוא לתקוף את מדינת ישראל כמדינת העם היהודי, גם אם תמי זנדברג הייתה ראש ממשלה, שום דבר לא היה משתנה בהתנהלות הזאת, הבעיה שלהם היא מדינת ישראל כמדינת ישראל, ועם צהל כצהל, כמובן לתקוף את צהל על איזשהו חוסר מוסריות, או פשעי מלחמה, זה כמובן מזימה מופרכת, מי שרוצה לקרוא לה אנטישמית, יכול לקרוא לה אנטישמית, ספציפית, היא מופנית נגד מדינת היהודים, אז כנראה היא אנטישמית, אבל על פניו שוב, אם מסתכלים רק על הנתונים, ומשווים את הפעילויות של הבית משפט הזה, צהל לא נמצא בשום עולם, בשום קריטריון, קרוב למקרים של זוועות ופגיעה בזכויות אדם. יכול להיות גם שבאיזשהו מקום אנחנו טיפה החמרנו עם עצמנו, אתם יודעים, לקחנו משפטנים, התייעצנו לפני הפצצות בעזה, אולי קצת, אנחנו עם עצמנו החמרנו, והיינו צריכים מראש לא לחשבן לעולם. בוודאי, זה לא עזר. זאת אומרת, עובדתית זה לא עזר. מי שהיום הוא היועץ המשפטי לממשלה, אגב, אז הוא היה פצר ועמד בראש המאמץ של מדינת ישראל, המאמץ המשפטני להוכיח ולעמוד כן. ולגבות, ובאמת תואר הנשק שהפך מפנקס כזה של דף לכרכים עבי קרס בסופו של דבר, שנכנסו לטול של חיל האוויר וראינו את זה בצוק איתן ושמענו כן. על זה בזמנו בלי סוף, וכן, זה זמן לומר. כן ביבי, לא ביבי, שוב, אני לא חושב שזה, אבל המאמץ המשפטי להגן על מדינת ישראל ולהגיד שאם אנחנו נשמור על עצמנו, זה יגן עלינו, אחר כך זה נכשל לחלוטין. לא, אני מצפה מראש הממשלה שלנו להגן עלינו, על החיילים שלנו, וברגע שמוגשת תביעה כנגד ישראל, אני חושב שהוא עושה את זה כמיטב יכולתו, על פשיעה, על פשעי מלחמה, והוא לא מגיב, ומה הוא מצפה שיצקצק מהיציע, ואז הדברים יקרו, או שהוא מעדיף לרדת למגרש ולטפל בדברים. אני לא ראיתי את זה קורה, הוא יכל למנוע את זה עוד בשלבים מוקדמים, והיה לנו גם את זכות... האמת היא שהצליחו למנוע את זה בזכות הממשל טראמפ, הם ממש חיכו שהממשל התחלף, והופ, חזרו לתקוף את ישראל, בעיניי זה לא פחות מאנטישמיות, אבל עוד אפשר לדון על זה הרבה, בואו נעבור לעניין הבא. איך אפשר לזהות שאת נמצאת בקשר פוגעני, אלים, והרבה מאוד פעמים, כזה שמאוד מאוד קשה לזהות שיש פה אלימות, כי בעצם האלימות הפיזית כאילו לא מתקיימת. הרבה מאוד פעמים אנחנו אומרות לי, זה לא יקרה, זה משהו שאני לא מכירה, אני בחיים לא ארשה את זה במילה הראשונה, במבט הראשון הלא נכון, אני ידע לעצור את זה. יש הרבה נשים שמאמינות, שתוכלנה לזהות את זה, תוכלנה להבין, לדעת בדיוק איך הדברים, בעצם מה קורה ואיך הן מתקדמות לעבר מקום מאוד מאוד אלים. כן, דיינה רז, אם לארבעה, נרצחה בשבת על פי החשד בידי בעלה, שוטר, אמיר רז, בת 32, היא הייתה במותה, והיא הייתה מנטורית לזוגיות, שיתפה את הקורות והקוראים בסיפורים מזוגיות קשה והרסנית שהיא התמודדה עימה בעבר, והחברות שלה אומרות היום לא היו שום סימנים. איך מסבירים את הרצח המזעזע הזה? לא מסבירים, לא כל דבר יש לו הסבר. באמת, לפעמים קוראים דברים שאף אחד לא יכול להסביר, ולפעמים אנשים נושאים דברים, מעשים מאוד קיצוניים, כמו רצח או התאבדות, זה מאוד נפוץ בהתאבדות, שאין להם סימנים מוקדמים. ונכון שאחר כך אפשר, אנשים ברטרוספקטיבה אומרים, כן, זה שהוא עשה ככה וזה שהוא אמר ככה, ובאמת אני ראיתי שהם עוברים תקופה מתוחה בחודש האחרון, אבל באמת אין לזה משמעות. זה לא סימן מקדים,
אם אתה יכול לזהות אותו רק ברטרוספקטיבה. אז כן, אבל לא כשאנחנו, כשאנחנו מדברים, אבישי, על 19 נשים שנרצחו מתחילת השנה שעברה, רואים פאטרנים, תבניות של אישה שבאה להיפרד מבעלה, כמו שירה איסקוב שכמעט ואיבדה את חייה, ביום שהאישה באה להיפרד מבעלה, יש איזה טריגר. אני לא יודע כמה פאטרן אנחנו באמת רואים, מה-19 נשים האלה, אם תורידי את המגזר הערבי, ששם זה סיפור אחר לגמרי, של מסורת של רצח נשים, תישארי עם... עם מעט מאוד, עם מספרים מאוד מאוד נמוכים. כן, אני לא יודע כמה פאטרן אפשר להסיק מהדבר הזה. אתה מדבר על אבישי על המגזר הערבי, אנחנו רואים גם, הנה, משפחות נורמטיביות. שירה איסקוב, כאן בסיפור הזה של דיין הרז, ממעמד סוציו-אקונומי, בסדר גמור, לא ערבים, לא עולים חדשים, גם שם זה קורה. אבל הסיפור עכשיו של, של הנרצחת האחרונה הוא באמת לא לפי הדפוס שאת מדברת עליו. זאת אומרת, לא היו סימנים מקדימים, ולא הייתה אלימות, ואני קראתי את כל הפוסטים של הפוליטיקאים, שכרגיל כמובן חייבים להגיב לכל כותרת, ואמרו, יש תוכנית למניעת אלימות, שהקצנו לה כספים, והיא צריכה לעבור, שזה באמת חשוב ואחלה שיקצו מיליונים לתוכנית נגד אלימות, אבל התוכנית הזאת לא הייתה עוזרת למקרה הזה, כי המקרה הזה לא נכנס באף קריטריון של עזרה, הם לא פנו לרווחה, הם לא היו מוכרים על ידי אף רשות, ובצדק, כי לא היה רקע של אלימות. רינת, אולי באמת אין מספיק ענישה, אולי באמת לא מטפלים. קודם כל, אני רוצה רק להעביר שרצח נשים, זה חוצה מגזרים, חוצה גילאים, זה פשוט קטסטרופה מה שהולך בנושא הזה, וזה לא רק הסיפור של אישה נרצחת, יחד איתה נרצחים גם בני המשפחה נפשית, אותם ארבעה ילדים של דיאנה נשארו, דיאנה נשארו ללא אמא ביום אחד, רגע אחד. כן. מה שאותי מכעיס זה את היכולת של אותו רוצח, ששמענו אתמול, מבקש מהפרקליטות, מאותו פרקליט שלו שמייצג אותו, כבר לקבוע איכן הילדים יהיו. תסלח לי, הרגע גזלת את האמא של הילדים שלך. כן. לנגד עיניהם, אם יהיו, כל החיים שלהם נהרסו. כן. ובאמת ראינו לא מעט הצעות חוק במהלך השנה החולפת, כמו איזוק אלקטרוני לגברים אלימים, כמו לא מעט אולי הצעות חוק שלא עברו, ובגללן האישה היא זו שבסוף צריכה להסתתר מהבעל, היא זו שבסוף נמצאת במקלט לנשים מוכות, הגבר ממשיך בחייו, ממשיך להתנהל בחופשיות, אולי במובן הזה לפחות צריך לעשות משהו. אגב, לא מעט נשים שנרצחו בשנה החולפת היו ידועות לרווחה, הגיעו לעובדות סוציאליות, המשטרה לא עשתה מספיק, סגרו תיקים ופשוט התעלמו. וזה באמת סיפור מאוד מאוד מתסכל מה שקורה בנושא הזה. אישה מתקשרת, מדווחת, אותו גבר אלים תוקף אותי שוב ושוב. הגבר נעצר, שעה, שעתיים לפעמים, מתחקרים אותו ושוב הוא חוזר הביתה, אבל אם ניתן, הוא כועס יותר, הוא מכוון יותר, הוא עכשיו רוצה לסיים את זה הרבה פעמים, או להחיב לאותה אישה, לנקום על זה שהיא בעצם עשתה את מה שהיא עשתה. מה נשאר לאותה אישה לעשות? או לא להתלונן ולספוק את הנושא הזה, או לברוח מהבית למקלט, שברוב המקרים גם שם אפשר למצוא אותה. אני, החלום שלי שיהיה מקלט לבאמת גברים שהם מכים, הם אלה שצריכים לשבת שם ולעבור את השיקום שהם צריכים. היום אין חובה שגבר יקבל שיקום. זה לא יאומן. גבר יכול לשהות 3 שנים, ששנה בכלא לצורך העניין, במקרה באמת חמור, כן. אבל הוא לא מחויב לעשות שיקום. אז מה עשינו פה? הוא יחזור הביתה ו... אתם יודעים איך זה ייגמר. כן. דווקא יש מסגרות שיקומיות לגברים, ויש דווקא מודעות גדולה והולכת לזה שיש טיפול גם לגברים אלימים, ואגב, זאת לא בעיה חוצת מגזרים, זאת באופן מאוד מאוד מובהק דווקא כן בעיה של מגזר מאוד ספציפי, ובמגזרים אחרים היא הרבה יותר נדירה. אבל בסוף, אני חולקת עליך. בסוף, זה לא עניין של דעה, זה עניין של עובדה. ובסוף זאת בעיה מאוד מאוד קשה, ולא כל מקרה כזה באמת ניתן לפתור. כן, מה רצית להגיד, רינת? אני רק אמרתי שזה באמת לא נושא של אישה ממגזר כזה ואחר, וזה באמת לא מעניין אותי כבר מאיזה מגזר היא, ולא משנה מאיפה. מי שנשאר אחר כך עם היסורים, זה אותם חברים ואנשים, ומתחילים לנתח מה היה שם, מה נעשה, בזמן שהיכולת הרתעה של אותם אנשים, שיחשבו אולי פעמיים אם לעשות את זה או לא, לא מופעלת. אין, מה הגבר שבאמת מאיים, הוא תוקף את אשתו. אז הוא יהיה כמה שנים בכל שנה, שנתיים מקסימום, יעשה שם תואר אולי, ישלים כמה דברים, יצבור חברים, אבל איפה פה תהליך השיקום? גם שהוא ישתחרר אחרי הרצח, איפה פה תהליך השיקום? אם אין חובה,
לא עשינו שום דבר. ואולי יש איזושהי נחמה פרוטה, זה העובדה שיש יותר מודעות, שנשים מדברות על זה יותר, שיש יותר מודעות לזהות את סימני המצוקה, סימני העזרה, דברים שאולי גם השכנים לא היו שמים לב אליהם בעבר, צעקות היו עוברות בשקט בבתים, אולי לפחות יש יותר מודעות היום. אני מסכימה, ועדיין כל שנה, בכל שנה נרצחות בממוצע 20 נשים, אני רק הייתי רוצה לראות את הקמפיינים המעולים שראינו שמוקרנים בטלוויזיה ביום האלימות נגד נשים, והם באמת היו טובים ואיכותיים, מוקרנים כל הזמן. זה משהו שאנחנו נמצאים גם במגפה הזאת, ואנחנו צריכים באמת לתת לזה את הבמה ואת המקום, וכמה שיותר לדבר על זה בתקשורת, וטוב שאתם עושים את זה. כן. רינת יצחק, אבישי עברי, תודה רבה לשניכם. היה תענוג לדבר איתכם. ותודה רבה לכם, הצופים, שהייתם איתנו. מיד אחרינו, שמעון ריקלין, מרחבת הבימה, המשך צפייה נעימה, ושבוע טוב.